ופה מגיעה השיחה שלנו באמת איך יוצרים באמת שינוי. ניסוי ראשון. אני רואה שחלק יושבים כבר ככה, אז מי שעוד לא יושב, תשלבו רגע ידיים ככה. כמו תלמידים טובים. בסדר? שילבתם? גם בבית, חבר'ה, לשלב. לשלב, אל תתבייש, אף אחד לא רואה. שלב. עכשיו שימו לב איזה יד למעלה, איזה יד למטה, בסדר? תזכרו את היד העליונה. עכשיו תשחררו. עכשיו תעשו ההפך, יד, כאילו תהפכו. החוג ל... כיתה טיפולים. עכשיו, לכאורה, משהו מאוד פשוט, מה הבעיה לנו, מה... אתם תראו שברגע שאדם מתרגל למשהו, מאוד קשה לשנות.